חדשות ספורט, יום שבת, 8 ביוני, היום הונגריה מול ישראל, 19:00, שידור ספורט 5, במשחק ידידות בכדורגל. במשחקי ידידות מעניינים, גרמניה ניצחה 2-1 את יוון, ואנגליה הפסידה 0-1 לאיסלנד. היום בסדרת חצי הגמר הטוב משלושה משחקים, במשחק מספר 2 בסדרה, קריית אתא מול הפועל תל אביב. אם קריית אתא תנצח את המשחק, היא תעפיל לסדרת הגמר, שם היא תפגוש את מכבי תל אביב. ואם הפועל תל אביב תנצח את המשחק, יהיה משחק מכריע ביום שני באירוח הפועל תל אביב, בסדרת חצי הגמר הטוב משלושה משחקים. תאריכי סדרת הגמר הם כאלה: יום חמישי, מכבי תל אביב מול המנצחת בסדרה בין הפועל תל אביב לקריית אתא, והמשחק יהיה ביד אליהו. בשבת, המנצחת בסדרה בין קריית אתא להפועל תל אביב, בשבת עוד שבוע, 15 ביוני, תארח את משחק 2 בסדרה, בסדרת הגמר הטוב ושלושה משחקים. אז ב-15 ביוני משחק מספר 2 בסדרת הגמר, המנצחת בסדרה בין הפועל תל אביב לקריית אתא מול מכבי תל אביב. ואם יהיה צורך, יהיה משחק, אם יהיה צורך, יהיה משחק מספר 3 בסדרה, יהיה משחק מספר 3 בסדרה בתאריך 17 ביוני. אם יהיה צורך, יהיה משחק מספר 3 בסדרה, משחק מכריע בסדרה, בסדרת הגמר, בתאריך 17 ביוני. אותו תאריך, מכבי תל אביב מול המנצחת בסדרת חצי הגמר בין הפועל תל אביב לקריית אתא. אז היום משחק מספר 2 בסדרת חצי הגמר, קריית אתא מול הפועל תל אביב. טניס. טניס. שפיונטק זכתה ברולאן גארוס נשים. טניס. ברולאן גארוס מניחים זכה גיא ששון. המון, כל הכבוד לו על ההישג האדיר והעצום והגדול מהחיים הזה. עד כאן הספורט כתוב, להתראות.